מכובדי ראובן ריבלין, נשיא מדינת ישראל, מכובדי יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, מכובדנו וידידנו היקר, נשיא צ'כיה, מילוש זמן, יושב ראש הפרלמנט של צ'כיה, רדק וונדראצ'ק, וכל חברי המשלחת הצ'כית הגדולה, ברוכים אתם בארצנו, שרי הממשלה, ראש האופוזיציה, חברת הכנסת ציפי לבני, חברי וחברות הכנסת בעבר ובהווה, מכובדי סגל א' של המדינה, ראשי הנציגויות הזרות בישראל, ראשי העדות הדתיות בישראל, אורחים רבים מצ'כיה וגם מן הארץ, מכובדי. הנשיא זמן, חברי היקר מילוש, ברוך הבא לישראל, ברוך הבא לירושלים, בירתנו הנצחית. כולנו התרגשנו כשהכרזת בנאומך לרגל יום העצמאות ה-70 שלנו לשנה הבאה בירושלים. אמרת זאת בטקס חגיגי בארמון הנשיאות בפראג. ובכן, ידידי, זה לקח פחות משנה, והיום אתה פה איתנו כאורח רצוי, כידיד אהוב וכמנהיג דגול שמגן על האמת. ובשם האמת, היית אחד המנהיגים הראשונים בעולם בעת הזאת שהכירו בירושלים כבירת ישראל. תמיכתך העקבית בעבירת העברת שגרירות צ'כיה לירושלים הולכת ומתגשמת. מחר ייפתח בבירה בית צ'כיה כשלב חשוב במימוש יעד זה. ידידי, זהו ביטוי נוסף, אני חייב להגיד ביטוי נוסף מיני רבים, לברית האמיצה בינינו, בין שתי מדינתנו. אנחנו פועלים יחד להבטיח עתיד של קדמה ושגשוג לאזרחינו. אנחנו עושים זאת בכלכלה, במסחר, במדע, בטכנולוגיה, בבריאות, בהגנת הסביבה, כמו בהגנת הסייבר, בתחומים רבים רבים נוספים. פנינו נשואות לעתיד, ובו בזמן אנחנו יונקים רבות משורשי העבר. שני העמים העתיקים שלנו, העם היהודי והעם הצ'כי, הם בעלי מורשת מופלאה, בחלקם משותפת. על אדמת בוהמיה ומורביה פרחו קהילות יהודיות במשך 1,000 שנים. היו מכאובים, היו מצוקות, אבל בראייה כוללת, משקלה של האחווה היה גדול הרבה יותר. בחבלי ארץ אלו קמו לנו רבנים, מדענים, פילוסופים, גדולי תורה, ובראשם המהר"ל מפראג. בזכות רוחב אופקיו, המהר"ל אפילו הוזמן באותם ימים לחצרות קיסרים, דבר שהיה מאוד מאוד לא שגרתי בתקופות הללו. לפני 6 שנים ביקרנו רעייתי ואני בבית הכנסת אלט נוישול בפראג, שבו התפלל המהר"ל. זה היה ביקור מרגש מאין כמוהו. לא ראינו שם את הגולם מפראג שיצירתו יוחסה למהר"ל, אבל ראינו את מקום מושבו של גאון התורה ששמור בקדמת בית הכנסת כבר 400 שנה. אמרתי שם קדיש על אבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, שנפטר כמה שבועות קודם לכן, ואז שרנו כולנו, המשלחת הישראלית, את שירת התקווה. מכובדי הנשיא, לפני 100 שנים, עם סיומה של מלחמת העולם הראשונה, הצטרף קו מחבר נוסף להיסטוריה המשותפת של הצ'כים והיהודים.
האימפריה האוסטרו-הונגרית קרסה, ועל חורבותיה התאפשרה הקמתה של צ'כוסלובקיה. במקביל, האימפריה העות'מאנית קרסה, ועל חורבותיה התאפשרה עליית הציונות שהובילה למדינת ישראל. הצהרת בלפור מ-1917 הפיחה רוח כבירה במאמצנו לבנות את ביתנו הלאומי. נביא התקומה היהודית, הרצל, שעל קברו הנחת זר אתמול, הוריש לנו חזון מלא השראה. הרצל כאן ואנחנו כאן. וגם לכם בצ'כיה יש מנהיג נערץ כהרצל, מחולל תנועת העצמאות והנשיא הראשון שלכם, תומש מסריק. הרצל היה עד לעלילה אנטישמית בצרפת נגד הקצין היהודי אלפרד דרייפוס, ויצא נגדה. מסריק היה עד באותם ימים לעלילת הדם נגד היהודי הצ'כי לאופולד הילסינגר, ויצא נגדה. שניהם, הרצל ומסריק, וכמה אנשי רוח, יחידי סגולה כמו אמיל זולה, יצאו מיד למערכה נגד האנטישמיות. גם אתה, ידידי הנשיא, ראוי לכל שבח על המאבק הנחוש שאתה מוביל באנטישמיות, נגד האנטישמיות הישנה ונגד האנטישמיות החדשה שמכוונת את חציה המורעלים אל מדינת ישראל. אנטישמיות ואנטי-ציונות חד הם. טבעי הדבר, אם כן, שהמנהיג הגדול שלכם, מסריק, הזדרה עם מטרות הציונות. הוא ראה בה תנועה מוסרית, ובלשונו, טיפה משמן הנביאים. איזו אמירה נשגבה. הביקור שערך הנשיא מסריק בארצנו ב-1927 עורר כאן התלהבות בלתי רגילה. הוא התרשם מאוד מהישגי הציונות בהפרחת הארץ. קיבוץ כפר מסריק בגליל המערבי, כיכרות ורחובות בערי ישראל, מנציחים את דמותו הייחודית ואת תמיכתו הכבירה בציונות. מסריק ידע מה זה צדק. צדק לעמנו, צדק היסטורי. אבל הוא ידע עוד דבר חשוב. הוא ידע שעמים קטנים מחויבים בזהירות מתמדת. כי לעתים קרובות כוחות גדולים מאיימים על עצמאותם ועל שרידותם. בימים אלה מציינת צ'כיה 80 שנה לסיפוח חבל הסודטים האסטרטגי על ידי גרמניה הנאצית. זו הייתה דרכו של היטלר להשתלט על צ'כוסלובקיה כולה. איומי הרודן, שאם לא ימסרו לו את חבל הסודטים, הוא יפתח במלחמה. איומי הרודן הטילו מורא על המדינות החופשיות באירופה. כל ההבטחות שלהם לערוב לשלומה של צ'כוסלובקיה היו שוות כקליפת השום. מנהיגיהם חתמו על הסכם מינכן הנודע לשמצה. הם עשו זאת, עשו הכל, כדי להרוויח שקט זמני, שקט שאף פעם לא הושג. וכתוצאה מן הפייסנות הכוזבת, צ'כוסלובקיה, איך הם קראו לה במאמר המפורסם, מתי זה לונדוני, מדינה קטנה ולא חשובה במקום רחוק. תוצאה מן הפייסנות הכוזבת, צ'כוסלובקיה הופקרה לגורלה, ונפילתה רק האיצה את גלגלי מכונת המלחמה הנאצית. בשם הטענה לזכות ההגדרה העצמית של תושבי הסודטים, הוורמאכט השתלט בקלות על ערי הסודטים, ומשם הדרך לליבה של אירופה הייתה פרוצה. אנחנו מכירים את ההיסטוריה הזאת היטב, מילוש. אנחנו מכירים אותה גם כשהתרחשה
ואנחנו מכירים אותה גם ביחס להקבלה לגבי ישראל. הניסיון לשלול מאיתנו את קיר המגן של ערי יהודה ושומרון בלב מולדתנו ההיסטורית ישאיר את מדינתנו בלא הגנה ויאפשר לכוחות האסלאם הרדיקלי לאיים על כל המזרח התיכון. גם במקרה שלנו יש מי שרוצה לקנות שקט, שקט זמני, אם בכלל, במחיר פיוסם של משטרי עריצות תוקפניים, בראש ובראשונה של המשטר הרודני באיראן. הם אולי לא הפנימו את לקחי ההיסטוריה, אבל אנחנו כן הפנמנו אותם. אנחנו הפנמנו אותם היטב, ועל כן התנגדתי בתוקף להסכם הגרעין שנחתם עם איראן, הסכם שסלל את דרכה לארסנל גרעיני והוסיף חטא על פשע בזה שנתן לה הון עתק לממן את תוקפנותה באזור. לא קיבלנו שקט, קיבלנו אימפריה שיעית רדיקלית מתפשטת שנוגעת כבר בגבולנו. התנגדתי להסכם גם שהדבר היה כרוך בעמידה מול כל העולם. התעקשתי על החזרת הסנקציות על איראן, ולשמחתי הנשיא טראמפ אכן קיבל את ההחלטה האמיצה לחדש אותה. ואני יכול להגיד לך, מילוש, שהתוצאה של המהלך הזה כבר מורגשת בשטח. ידידי הנשיא, בשואה הושמד שליש מעמנו. 6 מיליון יהודים מוכחדו באכזריות, ובתוכם רוב רובה של יהדות צ'כוסלובקיה. האסון הנורא שפקד אותנו הוא תזכורת נוספת לחובתנו להיות רבי עוצמה כדי להגן על עצמנו בכוחות עצמנו. תמיד נוקיר את הסיוע הצ'כי החיוני להשגת עצמאותנו, הן במישור המדיני והן במישור הצבאי. התמיכה המדינית התבטא בהחלטת החלוקה של האו"ם בנובמבר 1947, בהובלת המדינאים הצ'כים יאן מסריק ואדוארד בנש. צ'כוסלובקיה תמכה בהקמתה של מדינת ישראל, היא נמנתה עם 36 המדינות שתמכו בהקמת מדינת היהודים. היא גם הייתה בין המדינות הראשונות שהכירו בעצמאות ישראל חצי שנה לאחר מכן. אבל בד בבד קיבלנו מכם גם תמיכה צבאית, וזאת בשעה גורלית לקיומנו. הנשק הצ'כי שרכשנו היה חיוני כאוויר לנשימה, רובים, מקלעים, כדורים, מרגמות, ואולי חברי הכנסת אינם יודעים, גם מטוסים, גם מטוסים. צנחנים וטייסים ישראלים עברו הכשרה מקצועית בצ'כוסלובקיה, הם חזרו לארצנו עם רשמים עמוקים מהידידות, מהסולידריות שבהם נתקבלו במדינתכם. אלא שהגלגל התהפך במהירות, ולאורך 4 עשורים בעידן הקומוניסטי ידענו ריחוק ומתח ביחסינו. גם על כך התגברנו. צפינו בהתרגשות עצומה במהפכת הקטיפה ב-1989, בעקבותיה באה הפשרת היחסים בינינו, שהחייתה זיכרונות ורגשות חמים, ומאז ועד היום אנחנו הולכים ומטפחים את הידידות הגדולה בינינו, כפי שכתב הסופר היהודי הצ'כי המופלא, פרנץ קפקא, שבילים נעשים באמצעות הליכה. אגב, אני שמח שכתבי קפקא, אחד מגדולי הסופרים בהיסטוריה, נמצאים בספרייה הלאומית שלנו, ומי שפרסם אותם הוא סופר יהודי צ'כי נוסף, סופר דגול, מקס ברוד. אדוני הנשיא, צ'כיה וישראל הן דמוקרטיות קטנות, אבל דמוקרטיות גאות. במזרח התיכון הסוער והקנאי, ישראל נושאת את לפיד החירות. גם אתם ביקשתם חירות. אחד מגדולי הזמרים שלנו, אריק איינשטיין, שר שיר נפלא שהפעים את ליבנו, שיר שחלמתי על פראג. לכם היה את האביב של פראג,
לנו יש את האביב הערבי. נו, בשני המקרים, התקוות המיידיות לחופש וקדמה לא ממש התממשו כמצופה. אנו עומדים היום במלוא כוחנו מול האיומים של האסלאם הקיצוני. זה איננו רק מאבק מקומי שלנו ושל שכנינו. ישראל היא מוצב קדמי של העולם החופשי במערכה על הבטחת החירות והנאורות בעולם כולו. לצערי, יש עדיין מי שנוהגים למתוח ביקורת אוטומטית דווקא על ישראל כשהיא מבקשת להתגונן מפני אויבינו המשותפים. איזו צביעות, צביעות שאין כדוגמתה. האסלאם הרדיקלי מבקע מדינות, טובח מאות אלפים ומניס מיליוני פליטים מהמזרח התיכון, ובמקום לגנות את הקנאים צמאי האדם, מועצת זכויות האדם של האו"ם בוחרת פעם אחר פעם לגנות דווקא את ישראל, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אני יכול להרחיב, אבל אני חושב שאתה יכול לעשות זאת במקומי, כי שמעתי אותך כשנפגשנו באיפאק ובמקומות אחרים. אתה יכול לעשות זאת טוב ממני. אבל למרות הכל, מכובדי, אני מעודד. יחסינו עם מדינות העולם בפריחה חסרת תקדים. ידידים נאמנים כמוך אינם שותקים. הם מפיצים בלא חשש את בשורת האמת. צ'כיה בנשיאותך נמנית עם קבוצת וישגרד, שיחסינו עמה מתהדקים. אני גאה על כך שכראש ממשלת ישראל אני אחד המנהיגים הבודדים מחו"ל שהוזמן להשתתף בוועידת וישגרד אשתקד, בכוונתנו לארח בשנה הבאה את הוועידה בישראל. וישנו עוד מקור מבטיח של עידוד. קשרינו עם המדינות המתונות בעולם הערבי והמוסלמי הופכים קרובים יותר ויותר. והדבר נעשה לא רק בסתר, אלא גם בגלוי, כפי שמעידים ביקורי האחרון באומן וביקורו אתמול בישראל של נשיא צ'אד. ופה לדעתי תמונה תקווה גדולה לעתיד ותקווה גדולה מאוד לשלום. במשך השנים רווחה המוסכמה שרק השלום עם הפלסטינים יאפשר התקרבות בין ישראל לעולם הערבי. המציאות מוכיחה שדווקא שיתוף הפעולה שלנו עם מדינות מובילות בעולם הערבי והמוסלמי עשוי בעת הזאת לקדם את הסכסוך עם שכנינו. השלום עם הפלסטינים הוא יעד ראוי בפני עצמו, ואין ספק שהתקדמות בו תסייע ליחסינו עם מדינות ערב. אבל זו איננה ערובה להימשכותם. ועובדה היא שהיחסים עם מדינות ערביות שנרקמו בעקבות הסכמי אוסלו נקטעו בשל הסרבנות והטרור הפלסטינים. והעובדה היא, העובדה גם כן, שהיחסים שלנו עם מדינות ערב ומדינות בעולם המוסלמי מתחדשים כשאין עדיין תהליך שלום עם הפלסטינים. העובדה הזאת מצביעה על כך שהיחסים עם העולם הערבי המושתתים על נכסיותה ועוצמתה של ישראל הם במידה רבה חזקים ויציבים יותר. במשך עשרות שנים לא התננו את פיתוח המדינה בשלום עם העולם הערבי, והיום לא נתנה את פיתוח יחסינו עם העולם הערבי בשלום עם הפלסטינים. נחפש שלום עם כולם ונתקדם עם אלה משכנינו ואלה ממדינות האזור שרוצים בשלום. ואני יכול להגיד לך, אדוני הנשיא, הרבה רוצים. מכובדי, יוצאי צ'כיה בישראל הטביעו חותם מובהק על התפתחות ארצנו. כאזרחים גאים הם שותפים בבניין הקשרים בין מדינותינו. המוני תיירים ישראלים מבקרים בצ'כיה היפה בכל שנה. היא באמת יפה, פראג יפהפייה. וגם אנשים אלה הם גשר אנושי שמצמיח את הקרבה הזאת. כשהם עוברים על גשר קארל בפראג, מקצה לקצה, מתחדדת משמעות החיבור בין הישן והחדש, בין העתיק והמודרני. זהו בתמצית סיפורם של קשרי ישראל וצ'כיה. עבר של קרבה, הווה של אחווה, עתיד של תקווה. אני מודה לך מעומק ליבי, מכובדי הנשיא,
ידידי מילוש, על תרומתך לחיזוק הברית בינינו. אני מודה לך על היותך חבר אמיתי שלי, של מדינת ישראל. בשם כל אזרחי ישראל, ברכת תודה חמה לך ולחברי המשלחת שאיתך. ברוך בואכם לציון, ברוך בואכם לירושלים. תודה לראש ממשלת ישראל, חבר הכנסת בנימין נתניהו. אני מתכבד להזמין את ראש האופוזיציה, חברת הכנסת ציפי לבני, לשאת דברים.